כך הרבה ביזיונות וצער ושפיכות דמים, עשו לו את הדיאליזה, נגמר מפה, אז יעברו ליד השנייה, גם זה נסתם, אם לא היה מספיק את הכליה כבר הוא גם לא היה בעולם. היה לו את המחלה, עבר לו מלא איסורים, מלא איסורים, מלא. כך חושבים שיש לי איזה שכל או שיש לי זיכרון, אני לא שכל ואין לי גם זיכרון. זה רק מהכסף של אדם כזה שהעניות ושאין שהוא קנה לי את הספרים הקדושים, את הש"ס, את כל הספרים שלי, כל מה שהיה לי. אבל זה תורה שלמדתי בצער, תורה שלמדתי בעוני, שמתוך מי שקנה אותה גם הביא אותה בעוני, מתוך מה שלא היה, הכל. איזה מסירות. רק שתתפוצם דרבות, הרב יגיד איזה משהו. הרב ספר לנו עליו. מה, פעם, אמר בן חכם משמח אב, ובן כסיל תוגת אמו. שלמה המלך אומר, ואמר לי פעם, למה שלמה המלך אומר בן חכם משמח אב? אולי הוא אמר פעם בן חכם משמח אב, זה בטוח ש... למה דווקא למה החוכמה שלו תשמח אותו? למה בן חכם ישמח אב? למה להגיד בן טוב ישמח אב? האדם שמח מזה שיש לו ילד טוב, לא חכם. אז אמר לי, למה שלמה המלך אומר בן חכם ישמח אב? למה הוא לא אומר בן טוב ישמח אב? אלא אמר תמיד אבא רוצה לראות שאם האבא טוב, אז מה שיצפה לו לראות מהבן שלו, שהבן שלו יהיה חכם. אם האבא לא טוב, אז הוא רוצה שהבן שלו יהיה טוב. לפעמים האבא רוצה לראות בבן שלו מה שהוא לא. הוא אמר לי, אני לא זכיתי להיות. אבל אני רוצה אני שמח שאני רואה כאילו שאתה תהיה חכם. הוא היה איש פשוט, הוא היה איש פשוט מאוד. פשוט אני לא יודע מה זה פשוט, כן? אבל איסורים, והיה הולך לשיעור תורה שם בבית כנסת, קורא תהילים, משלי, קהלת, פרשת שבוע, ויותר מזה לא היה לו זמן, פשוט רק לסבול ולהיות בבית חולים, וזריקות ואיסורים וניתוחים, המאושפז הרבה, ובגלות, ועשקו אותו. הוא היה תמים ממש. עבר כל האיסורים שיש, הכל. זה סיפור מאוד מאוד כואב, הסיפור איתו, מאוד כואב, מאוד, משהו שהוא באמת לראות אדם שעבר עליו כל כך הרבה צער ואיסורים וביזיונות וקשיים, ולא הייתה פרוטה מצויה בכיסו, והכל, כל מה שעבר עליו, ורק לחיות, ולא הצליח בסוף. אין לי שוב הדעת כל כך לדבר, אבל השם יגאל אותנו, שיהיה גאולה, שבנו בית המקדש. כך חושבים שיש לי איזה שכל או שיש לי זיכרון, אני לא שכל ואין לי גם זיכרון. זה רק מהכסף של אדם כזה שהעניות ושאין שהוא
הוא קנה לי את הספרים הקדושים, את הש"ס, את כל הספרים שלי, כל מה שהיה לי. הייתי צריך ללמוד לקחת מהבית הכנסת בספרד, הייתי צריך להשיל ספר, שם זה יקר המציאות. אי אפשר לקחת ספרים הביתה. צריך ללמוד שם בבית כנסת, הולכים, לומדים, מחזירים, אי אפשר להוציא. ושהוא ראה שסיימתי את הש"ס, אז היה לו שמחה, וזה לא היה מש"ס שהיה לי אותו, עוד לא היה לי אותו. צריך לקחת ולהחזיר. אז הוא הלך וקנה לי ש"ס, מתנה. זה עלה לו הרבה כסף, אז היה לו כמו, לא יודע כמה הוא שילם על זה, אבל בוא נגיד אפילו 1,100, זה כמו מלא, בשבילו זה לא היה. הוא היה מעביר את הכסף, ומישהו בארץ לא היה מעביר את הכסף אלינו. הרבה, אבל זה תורה שלמדתי בצער, תורה שלמדתי בעוני, שמתוך מי שקנה אותה גם הביא אותה בעוני, מתוך מה שלא היה. כל איזה מסירות, אין מילים. עכשיו כוח, ברוך השם תניחנו בגן עדן. שם עשה ככה שמבני עניים תצא תורה? מבני עניים תצא תורה? אני חושב המסכנות, הפנייה לשמיים, זה משהו אחר, זה משהו אחר. שאדם יושב וחושב מה יהיה בתור ילד, אתה חושב, אתה מבין שאולי לא יהיה לך איפה להיות, המוח אחר, המוח שונה, המחשבה שונה. הלב נשבר. הלב נשבר, השפלות, תפילה היא אחרת, שיהיה הצלחה זה אחרת. אני זוכר שפעם היה ברית לאחיין שלי, הוא היה צריך להיות סנדק. זה היה יום חמישי, ביום רביעי בלילה הייתי בספרד, זה היה שהיינו, הייתי בחלון, אני זוכר את זה היה 6 בערב, וקראתי שם תהילים בחלון בלילה, בשלג, ירד שלג, בדיוק הייתי על החלון, קראתי ובכיתי לשם, אמרתי לו, איזה אפלה העולם, איזה גלות, איזה חושך. הוא למחרת היה סנדק, אני זוכר את זה גם, היה ממש משהו, זה מחשבה אחרת, התבוננות אחרת, חיים אחרים, שקשה, שלא, שחיים הם משהו אחר. כבר למדתי זה היה בפסח, היה חול המועד פסח, ולמדתי בכל החול המועד מסכת תענית. הייתי צריך לסיים בשבוע מסכת בשביל להחזיר אותה לבית כנסת, כי אי אפשר להוציא ספר, וזה היה לי לפעמים גם רציתי ללמוד עוד קצת כמה דברים. אז ללמוד מסכת, רוצה לסיים, תחזיר. אפשר לקחת 2 ספרים, 3, להוציא, להחזיר, אי אפשר. תלמד, תסיים, תחזיר, תלמד, תסיים, תחזיר. שם היו מביאים מצות ממדריד, היה מגיע. מדריד זה מקום שם שהיו שם כל מיני מוצרים קפואים של חלב, של דברים עם שימורים. כשאתה נמצא במצב שאין ולא היה לנו אוכל לשבת, לא בשר ולא אור. אם היה פעם באיזה משהו שהיינו אוכלים איזה מאכל מיוחד, זה היה כאילו, וואי, דג פעם דג לנו תמיד, גם צעצועים. בתור ילד לא היה לי צעצועים כמו צעצועים שיש לילדים. אבל עוני, שאדם גודל בעוני ונצטרך ללכת לחוץ לארץ ולהיות שם בעוני לבד, לבד גם, מלא זמן לבד, כל הזמן שם. יש סיפור עליו מאוד קשה, מה שהיה שם, וכל הרמאות שרימו אותו, ממש כל מה שעשו לו, זה פשוט לא לזמן הזה. והלב זה משהו, עוד מה אומר, אל תשקיע בבניינים, תשקיע בבני אדם.
מה לי לא היה בניינים, לא היה לי שום דבר, לא היה לי שום כסף, שום בניינים, אבל בני אדם, אנשים, תעזור לאדם. מה זה אומר לי? הוא אמר לי פעם, מה ידע לך, בטן של בן אדם שרעב זה דבר הכי חשוב בעולם. זה משהו שאומר, אדם רעב אין יותר חשוב מזה. הלא פרוס לרעב לחמך. היה איזה אילם אחד שבא אליו, שבא לשבעה, התחיל לבכות. אמרתי לה, למה הוא בוכה ככה? כי אבא כל הזמן היה דואג לו, שיהיה לו מה לאכול. הולך מביא לו לאילם הזה. רחמנות על דברים, עוד משהו, כל הזמן נתן לי את הלב הזה, זה משהו שהוא לא יישכח. רוח השם תניחנו בגן עדן. אמן. עכשיו פה הצדיקים אוהבים אתכם, אנחנו חייבים להמשיך. אנחנו חייבים להמשיך לראות את הטוב שיהיה לכולם חיים טובים, שיהיה לכולם השפעות טובות. חייבים להמשיך הלאה ולצפות ולייחל בבניין ירושלים, לשנס מותניים, לחשוב, להאיר את האור של השם, להאיר את האור של התורה, לקחת את המידות הטובות שהיו בעולם, את אותם דמויות ולהתקדם. מיוחד. מיוחד. רק אמי מאוד בצער, לא מתיישבת דעתה עדיין, כל הזמן בוכה וקשה לה. מרחמת עליו, על זה היא בוכה. מרחמת עליו, יודעת כמה הוא סבל, כמה... מיוחד. להיות מלא ותקווה, מחשבות טובות. נמצאתי איתו פעם אחת רק בחיים, פעם אחת שהוא חזר, אני זוכר הייתי בן 13, שהיה בר מצווה, הוא עשה לי טיול פה, שחזרנו לפה, עשה לי טיול בקברות צדיקים. נסענו ביחד, אני והוא למירון, ונסענו לרבנו האריזל ולטבריה, אני זוכר, שנינו ביחד. עשינו את הנסיעה הזאת ביחד, זה גם משהו מיוחד. גם משהו מאוד מיוחד. לרבנו האריזל ולרבי שמעון ורבי מאיר בעל הנס. היה משהו מיוחד מאוד. טוב, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יעזור לנו שיצייתא דשמיא, שיהיה חיים טובים, רחמים גדולים. כל אחד פה זה סיפור, זה ספר תולדות אדם. כל אדם פה זה סיפור, כל אחד. כמה לבבות, כמה אהבו, איזה עם מיוחד. רבנו הרמ"ק שנפטר, רבנו אריזל, שאל מי רואה משהו. יש מישהו רואה משהו? מכיר את זה? שמה הוא אמר? עמוד אש. עמוד אש, ואז תלמידים של הרמ"ק אמרו לו, זה כן, הרמ"ק אמר להם שמי שיראה את זה, זה שם יהיה הקבורה שלי. רבויים של דרכו.
תגיד, מה אתה עושה במקום כזה? אבא לא לקח אותך לטייל, משהו, למה הוא הביא אותך לפה? זה מקום שאבא מביא אותך? תחשוב על התכלית, גם מגיל כזה זה טוב. בסדר. יהיה לך עוד קצת יראת שמיים. זה רק עוד קצת. כי בשביל יראת שמיים הרבה צריך כל הזמן לחשוב על התכלית. אז זה מוסיף עוד קצת, עוד פעם ועוד. עוד קצת. כל הכבוד לך, צדיק, אשריך. תדאג לקחת אותו למקומות שמחים היה קולה בפארק. ושמח אותו. יפה. לא רציתי להביא אותו, התעקש לבוא, חם. מתיקו את השחר. טוב, אז רבנו אריז"ל אמר שמי רואה עמוד של אש, היה ילד אחד שראה, הוא הלך אליו אחרי זה, אמר לו תבוא למחרת נלמד, הגיע למחרת, רבנו אריז"ל ראה שהוא נטמע ברוח הקודש, לא רצה ללמוד איתו. אמר לו, איבדת את הכל, כל מה שהיה לך. כל אדם שנפטר, רואים עליו ממש אור, ממש הרבה צדיקים שהולכים ולפי איך רבנו אריז"ל גילה את כל הקדושים, הוא ראה לפי, היה רואה אותם. ממש הוא נגלים אליו, היה יודע לאן ללכת, מי נמצא פה, מי נמצא שם. צדיקים, שיהיה לנו השפעות טובות. יגן עלינו, השפעות לכולם. חיים טובים. מיוחד, באמת מיוחד, משהו מיוחד.